שלום, כאן אולה מאולה יוגה, והיום אנחנו נעשה חימום לבוקר, חימום לצוואר, לכתפיים, לגב עליון, וזה חימום טוב לפני תרגול יוגה עצמו, ויכול להיות בסוף היום לישיבה ממושכת, אחרי שהיינו בעבודה מול מחשב. ונתחיל מזה שנשב בצורה נוחה. אפשר להניח משהו מתחת לישבן, זה יכול להיות כרית, איזושהי סמיכה. אפשר גם לשבת על כיסא בתרגיל הזה, לא חייבים לשבת על המזרון. ואנחנו מתחילים מזה שהגב זקוף, הכתפיים רפויות, ובקצב של הנשימה שלנו אנחנו מביאים את הראש בנשיפה ימינה, ובשאיפה אל האמצע, נשיפה שמאל, שאיפה אל האמצע, בקצב של הנשימה שלנו 3 פעמים לכל צד. עכשיו אנחנו נחזיר את הראש אל האמצע, בנשיפה נביא את האוזן ימין אל כתף ימין, בשאיפה נחזיר, בנשיפה נוריד. שים לב שהתנועה קורית עם הנשימה. אפשר להשאיר את המבט רפוי, אפשר לסגור אותו לגמרי, לאפשר בתשומת לב ללכת יותר פנימה, לחוות את הצוואר. נחזיר את הראש אל האמצע, ובנשיפה נוריד את הראש קדימה. בשאיפה נעלה ונביא אותו מעט אחורנית בזהירות. נשיפה קדימה ולמטה, שאיפה למעלה. ומכאן אנחנו נביא את הסנטר קדימה, ובשאיפה נגלגל את הראש למעלה, ובנשיפה למטה. שים לב שאנחנו בקצב של הנשימה שלנו, וגם אם יש איזשהו מתח אפשר לעצור ולנשום לתוך הנקודה. וגם לכיוון השני כמובן. ובעדינות נחזיר את הראש בחזרה, נזדקף, נראה שוב פעם שאנחנו זקופים, ומכאן נתחיל לגלגל את הכתפיים. שים לב לתנועה שקורית בכתפיים. היא עדיין קורית עם הנשימה, וגם לכיוון השני. אפשר להגיע בין 5 ל6 פעמים של סיבובים, להביא את הידיים אל הכתפיים ולהגדיל את הסיבוב. להעמיק את הנשימה. ננסה להצמיד את המרפקים מקדימה וגם מאחורה. להצמיד את השכמות. ואפשר להניח את הידיים בחזרה אל הברכיים. ניקח שאיפה עמוקה, נביא את הכתפיים אל האוזניים, ובנשיפה נשחרר. שאיפה, כתפיים עולות, ובנשיפה מרפות. שאיפה, ופעם אחרונה,
ונשחרר. עוד תרגיל שממש עוזר לפתוח את השכמות זה להביא את כף היד שמאל, לפתוח אותה, יד ימין באה מעל, ננסה להצמיד את המרפקים ביחד, ואם זה קורה אפשר להביא את שני כפות הידיים ביחד ולנסות להביא את הבעונות אל כיוון האף, טיפה להוריד את המרפקים כלפי מטה, ליצור מתיחה באזור הכתפיים והשכמות. נחליף צד שני, הפעם יד ימין מתחת, יד שמאל מעל, וננסה להביא את שני כפות הידיים ביחד לכיוון האף שלנו, והמרפקים יורדים למטה. אפשר להעמיק את הנשימה ונשחרר את הידיים. נעביר יד שמאל מאחורי הגב ויד ימין מסביב כלפי מעלה. נאפשר פתיחה עם השאיפה. אולי בהתחלה הידיים לא ייגעו אחד בשנייה וזה בסדר. ולאט לאט הן יכולות להתקרב ולהגיע למצב שממש מוצמדות בצורה כזאת. וצד שני, היד עולה למעלה והיד השנייה הולכת מאחורי הגב. אפשר לעזר בחולצה שלנו או לאט לאט לקרב את הידיים, לשמור את הגוף באמצע ונשחרר. נשחרר את הידיים. אנחנו שוב פעם את הצוואר ואת הכתפיים, נהיו קצת יותר גמישים. טוב חברים, אז זה היה חימום לצוואר והכתפיים. הוא לוקח 5 דקות מהיום. אפשר לעשות אותו בבוקר, לפני התרגול, אחרי יום עבודה ממושך, אחרי ישיבה במחשב, וכל זמן שאתם רוצים. שיהיה המשך יום נעים. נמסטה.